שלום ידידיי היקרים, שלום וברכה. היום אני מספר לכם על פרשת השבוע שלנו, פרשת ויילך. ויילך, ויילך משה. וואי, ויילך משה ואסף את כל בני ישראל. כולם, כולם הוא אסף, והוא אמר להם, היום אני נהייתי בן 120. בן 120. ואני כבר לא יוכל להיות מנהיג של כל עם ישראל. כי השם אמר לי, אתה לא תעבור את הירדן הזה. הגיע הזמן שאתם עוברים את הירדן הזה ונכנסים לארץ ישראל, ואני נשאר פה. אני לא יוכל להיות יותר מנהיג של עם ישראל. כך אמר לנו משה. אתם יודעים שהשם הוא ממלא את שנותיהם של צדיקים. מה זאת אומרת? שהצדיקים הם נפטרים בדיוק באותו יום כמו שהם נולדו, בדיוק ביום הולדת שלהם, שהשנה האחרונה שלהם נשלמת, היא שלמה. אז משה היה בדיוק 120 שנה. 120 שנה כשהגיע הזמן שלו להיפטר מן העולם, כי הוא לא יכל להמשיך להיות מנהיג של עם ישראל, כי עם ישראל היה צריך להיכנס לארץ ישראל. כשאנחנו אומרים היום, אומרים לאנשים שתחיה עד 120, שתחיה עד 120, אנחנו מתכוונים שהוא יחיה כמו משה רבינו. כמו משה רבינו. לא שאנחנו לא רוצים שהוא יהיה 130, 180, שיחיה עד בלי די. אבל אנחנו אומרים שהוא יחיה כמו משה רבינו. אתם יודעים, החכמינו זיכרונם לברכה גילו לנו שאפילו בגיל 120 משה העיניים שלו ראו מאוד יפה. הוא לא היה צריך לא משקפיים ולא מקל עיוור, לא. אפילו שהוא היה כזה זקן, 120, הוא ראה מאוד יפה. ואתם יודעים שהזקנים הם מלאים כתמים כאלה על הפנים שלהם. לא. משה רבינו, הוא היה נראה כמו אדם בשיא כוחותיו. שהוא לא היה נראה כזה זקן, חלוש, מקומט, מקופף, לא. הוא היה בריא ושלם. הוא היה מוכן להמשיך ולהנהיג את בני ישראל, רק שהשם אמר לו, זהו. הגיע הזמן שלך לעלות לישיבה של מעלה, כי הגיע כבר הזמן של יהושע, התלמיד שלך, שהוא עכשיו צריך להמשיך ולהנהיג את בני ישראל. ואתם יודעים שהשנותיו של מלך אחד הם לא נוגעים בשנותיו של מלך אחר אפילו כמו חוט השערה. כשמגיע הזמן של מלך חדש לשלוט, למלוך, אז השם לוקח את המלך הקודם. וכך השם עכשיו לוקח את מוישה רבינו. מוישה רבינו אומר לכם, אתם עכשיו תיכנסו לארץ ישראל. ואת כל העמים שינסו להתנגד, השם ימחה את העמים האלה. הוא לא ייתן להם לעשות לכם צרות. ומוישה רבינו, הוא צריך עכשיו להקים את יהושע לפני כל העדה, לפני כל עם ישראל, להקים אותו, שהם יכירו אותו בתור מלך החדש. ומשה אמר לנו שהנה הישוע, הוא ימשיך בדיוק כמו, ש,
כמו שאני הנהגתי אתכם עד כאן, עד גבול של ארץ ישראל, ככה הוא ימשיך הלאה. והשם יעשה לו את כל הניסים. אמר לנו השם, אמר לנו מוישה, שלא אני עשיתי לכם ניסים, זה השם עשה ניסים. וכמו שהוא עשה ניסים דרכי, ככה הוא יעשה ניסים גם בעזרת יהושע. קרא ליהושע, הוא העמיד אותו לפני בני ישראל, הוא הראה להם, זה המנהיג החדש שלכם. ומוישה רבינו כתב את כל התורה, עוד פעם אחד הוא כתב בעצמו ביד שלו את כל התורה מתחילה ועד הסוף. והוא נתן את הספר הזה, ספר תורה, הוא נתן אותו לכהנים ולזקנים של בני ישראל. ומשה אמר להם ככה, יעברו 7 שנים, כל פעם נגמר 7 שנים, מגיעה שנת השמיטה, ובשנת השמיטה כשאתם מגיעים לחג הסוכות, אז כל בני ישראל התאספו איפה? ליד בית המקדש, בשביל להקריב את הקורבנות של החג. ואז המלך, מלך הוא יוצא, הוא חייב לצאת לפני כל העם ולקרוא את ספר התורה. שכל העם יזכרו ושהם יראו בעיניים שגם המלך הוא קורא בתורה והוא לומד את התורה והוא מנהיג ומולך לפי חוקות התורה. המצווה הזו להגהיל, לאסוף את כל בני ישראל ולקרוא להם את ספר התורה, זו המצווה מאוד מאוד חשובה. אתם יודעים שבשנת השמיטה, בשנה שביעית, בכל מחזור שנה שביעית, אז אנחנו עוזבים את שדותינו ואת פרדסינו ואת כרמינו ועוזבים, מפקירים אותם, כל אחד מי שרוצה יכול להיכנס ולקחת פירות שגדלו לבד, אנחנו לא מגדלים ולא מטפלים בפירות. אז מה אנחנו עושים כשאנחנו פנויים? השם נתן את שנת השמיטה בשביל ללמוד תורה. אתם רואים כאן את היהודי הזה שהוא עזב את כלי העבודה, הוא עזב את השדה שלו, הוא כתב כאן הפקר, הפקר, כל אחד, מי שרוצה, יכול לבוא ולקחת, הפקר, ומה הוא עושה? הוא לא מתבטל. הוא עושה דבר מאוד מאוד חשוב, הוא לומד את התורה. הוא לומד את התורה. וגם כשאנחנו כולנו היינו בארץ ישראל, אז, והיה לנו מלך, המלך הוא בעצמו היה אוסף את כל העם. והכהנים והזקנים ואת כל העם, והמלך בעצמו היה קורא בספר התורה לפני כל העם. אתם יודעים שכל מלך חדש שמלך על ישראל, הוא היה חייב לכתוב בעצמו, להעתיק בעצמו את ספר תורה, שכל הזמן יהיה איתו, שכל רגע הוא מסתכל בספר תורה, כל שאלה הוא דורש והוא מקיים והוא מלמד והוא הורה על פי התורה. לא על פי כל מיני חוקות העמים שמסביב ואיך שהוא חושב ככה נראה לו, רק על פי התורה. אתם יודעים שגם יהודים פשוטים, כל אחד מאיתנו מצווה לכתוב ספר תורה. אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים לכתוב את ספר תורה, להעתיק את ספר תורה. זה צריך להיות מומחה גדול בשביל לדעת איך מעתיקים את ספר תורה. המומחה כזה הוא נקרא סופר, סופר, סופר סתם. מה זה סתם? ספרי תורה, תפילין ומזוזות. סמך, תו ומם, סופר.
סתם, סתם, סופר סתם. אז סופר סתם הוא יודע לכתוב, להעתיק את התורה, הוא יודע לכתוב מדויק את הפרשיות שיש לנו בתוך תפילין, הוא יודע לכתוב את המזוזה, כן? אבל אנחנו, איך אנחנו נקיים מצווה לכתוב את התורה שאנחנו לא סופרי סתם, ואנחנו לא יודעים לכתוב ככה יפה, ואת כל, ואת כל החוקים של סופרים? בזמננו יש לנו אפשרות. בזמננו יש לנו אפשרות לקנות, לקנות חומש. לקנות ספרי לימוד, את התלמוד, את המשנה, את הפירושים של חכמינו זיכרונם לברכה ושל רבותינו האחרונים, שאנחנו נוכל ללמוד את התורה. וזה קיום של אותה מצווה, של אותה מצווה לכתוב ספר תורה כל אחד לעצמו, כל יהודי שיהיה לו ספר תורה שלו. כשאנחנו נכנסים לבית של יהודי, דבר ראשון שאנחנו רואים בכניסה זה ספרים, על מדפי ספרים, בתוך הארונות, המון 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 ספרים שהוא לומד בהם. הם לומדים שם בשביל יופי, כי הוא יום יום הוא לומד בספרים האלה. זה הקיום מצווה לכתוב ספר תורה. אתם יודעים ש... ספרי תורה אי אפשר לכתוב, אסור לכתוב אותם לפי הזיכרון. איך שהסופר זוכר הוא כותב לא. יש מצווה להעתיק, להעתיק מדויק עוד עוד, עוד עוד, מספר תורה הקיים לספר תורה החדש. וככה, ככה, ככה העתיקו מספר תורה של משה כל אחד מהחכמים, מהזקנים, הכהנים, הם העתיקו מדויק מדויק את כל האותיות, את כל המילים, את כל המשפטים, הכל הכל הכל, הם העתיקו עוד עוד מהתורה שכתב משה רבינו. וכך מאז כל דור ודור, כל הסופרים הם מעתיקים מספר לספר. אתם יודעים שכל כך הרבה שנים עברו, וכשאנחנו משווים, מסתכלים על ספר תורה שכתב סופר בימינו, ועל ספר תורה שכתב סופר לפני 1,000 שנה, שבדיוק חפרו ארכיאולוגים והוציאו ומצאו שם איזה אוצר עתיק עם מטבעות, אוי ועם ספר תוירו, אנחנו פותחים את הספר תוירו הישן העתיק, ואנחנו משווים, כל אות במקום שלה. לא שינו אפילו אות אחד. אתם יודעים שהאותיות בספר תורה יש להם כמו כתרים כאלה מלמעלה. לכל אחד הצורה שלו. אפילו הכתרים האלה הם מלמדים הרבה הרבה דברים. הרבי עקיבא הצדיק הוא ידע ללמוד מתוך השינויים בכתרים האלה של האותיות תילי תילי הלכות. תילי תילים הלכות, הוא ידע מה הם מרמזים, מה הם מסמנים את הכתרים האלה. בגלל זה, לא רק את האותיות, אפילו את הכתרים שלהם, הסופר סתם הוא מעתיק בדייקנות רבה. במה הוא כותב? הוא כותב בדיו. דיו, עושים את הדיו מאשן של שריפת שמן זית. אתם יודעים, לוקחים שמן זית ומדליקים אותו. מדליקים אותו, אתם יודעים שהשמן זית הוא דולק מאוד מאוד מאוד, האש שלו נקי. הוא לא עושה המון נשן, לא, הוא דולק מאוד נקי. אבל אם לשים מעליו את זכוכית, אז לאט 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 הזכוכית הזאת תהיה שחורה. אחר כך מגרדים את השחור הזה, את הפחם הזה, של, דווקא של שמן זית שנשרף. ומערבבים עם קצת מים ויוצא הדיו. והדיו הזה הוא מאוד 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 עמיד. הוא לא נמחק בקלות. והסופר, סופר הוא לוקח, הוא לא לוקח עט, הוא לוקח נוצה של אווז.
והוא חותך אותה בצורה מיוחדת, באלכסון, ככה הוא חותך את הצד, צד הדק, צד הקצה של הנוצה, ואז זה כמו עט, הוא תובל את זה בדיו, והדיו נשאר קצת בתוך החלל של הנוצה, ואז הוא מתחיל לכתוב. והוא יודע לכתוב את האותיות מאוד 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 יפה ומדויק. גם האובי שלהם, גם הגודל שלהם, הם כולם באותו גודל. לפני זה הוא מסרטט, על הקלף. לא כותבים את הספר תורה, הספר תורה, כן? לא חומש. חומש יכולים להדפיס, אבל הספר תורה כותבים אותו על הקלף, לא על הנייר. איך עושים קלף? קלף עושים מאור של בהמה, של כבש או של איל. מנקים את האור הזה דק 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 עד שהוא נהיה לבן כמו נייר, אבל הוא מאוד מאוד עמיד, הוא חזק, כי זה אור. ויוצא קלף. הקלף, חותכים אותו לפי צורת העמוד, ואחר כך הסופר הוא לוקח סרגל והוא לוקח מרצע כזה כמו מסמר כזה דק, ועם מרצע הזה הוא מסרטט שורות, על הקלף הזה, לא בעיפרון, לא בעט, במסמר הזה, במרצע הוא מסרטט ככה שכל האותיות אחר כך הוא כותב בתוך השורות האלה. השורות האלה כמעט בלתי נראים, אבל אפשר לפי השורות האלה לכתוב מאוד מאוד מדויק. והסופר כותב, הוא מעתיק, הוא שם לפניו את הספר תורה הקיים ואת הקלף, ובקלף הוא בדיוק מעתיק את כל אות ואות מאוד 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 מדויק. אם יהיה אפילו אות אחד שהיא לא נכונה, הקלף הזה יהיה פסול. ולא רק לכתוב הוא צריך מדויק, הוא גם צריך לחשוב על מה שהוא כותב. הוא גם צריך לחשוב את המחשבות טהורות, שלא יהיה לו בראש חס וחלילה דברים בטלים או דברים שאנחנו אסורים חס וחלילה לחשוב דברים כאלה, כן? הוא יושב, הוא חייב שיהיה לו אור חזק, שהוא יראה טוב טוב, והוא כותב, הוא מעתיק עוד עוד. תסתכלו, האבא עם הילד שלו הגיעו להסתכל איך הסופר סתם, איך הוא כותב, איך הוא מעתיק את ספר תורה. יש לו נוצות, כל מיני סוגים, ויש לו כאן דיו, ויש לו ספרים, ספרי הלכות, שהוא, זה לא פשוט לכתוב את הספר תורה, צריך לדעת את כל ההלכות הקשורות לה, ולפעמים הוא צריך לבדוק אם הוא כותב נכון, ולפעמים אם הוא עושה איזה טעות, אז יש טעויות כאלה שאפשר לתקן, ויש טעויות כאלה שאי אפשר לתקן, שצריך להחליף, לקחת את הקלף חדש. ואז הוא בודק בספרים אם אפשר לתקן את זה או אי אפשר לתקן את זה. אם שתי האותיות נדבקו, כמעט נדבקו אחד בשנייה, מה עושים? אתם יודעים מה עושים? קוראים לילד קטן שהוא כבר יודע, הוא כבר יודע את האותיות, אבל עוד לא יודע כל כך לקרוא, ושואלים אותו, מה האות הזה? אם התינוק הזה, אם הילד הקטן הזה, הוא יודע להבדיל שזה שתי אותיות, זאת אומרת שזה אפשר לתקן. אבל אם הוא לא מבין איזה אות יצא כזה, שתי אותיות נדבקו ביחד, אי אפשר להבין איזה אות, אם הוא לא מבין, אז אי אפשר לתקן את זה. סופר סתם הוא כותב עוד את כל ספר תורה, זה לוקח המון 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 זמן. זה לוקח שנה או אפילו יותר משנה עד שהוא יגמור לכתוב, להעתיק את כל ספר תורה. ואז עושים איזה מסיבה גדולה, אח
הכנסת ספר תורה. אוי, באים כל היהודים בערב ומדליקים את הלפידים ומביאים חופה כמו בחתונה, ובאים את כל הרבנים ולוקחים את התורה בשירים ובזמרה, לוקחים אותה מתחת לחופה והולכים ברחובות עם מוזיקה, עם שירים, הולכים וכל האנשים באים להסתכל איך הספר תורה מגיע מביתו של סופר לבית הכנסת שהיא מיועדת אליו. וואי, ומבית הכנסת יוצאים את כל המתפללים עם כל ספרי תורה שיש בבית הכנסת, כאילו הם פוגשים את החברה החדשה שלהם, התורה החדשה, הספר החדש, הספרים שכבר קיימים, הם כאילו עושים לה קבלת פנים ורוקדים מסביב עם ספרי התורה. איזה שמחה גדולה, איזה חג. איי, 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 איי. הלוואי, הלוואי, הלוואי שאנחנו נראה את זה כמה שיותר, כמה שיותר ספרי תורה יהיה. זה מצווה מאוד גדולה שכתובה אצלנו בפרשת וילך. איי, מה עוד כתוב לנו? כתוב לנו שאנחנו צריכים ללמוד את התורה כמו שירה. ואפילו אחרי שנים רבות, אמר לנו משה רבינו, אם חס וחלילה יהודים יעשו עבירות כאלה שהם יתחייבו גלות ויהיו מפוזרים בכל הארצות וכמעט שכחו את הכל, אבל השירה הזו, התורה הזו, היא תהיה מזכרת בינינו לבין השם. אתם יודעים שמשה דיבר בדיוק על זמננו, כשאנחנו מפוזרים בכל הארצות, כל אחד בארץ אחרת, ומישהו מגרמניה, ומישהו מנורווגיה, ומישהו מליטה, ומישהו ממוסקווה, ומישהו מכל המקומות. והנה, לכולנו יש אותו ספר תורה. ולפי אותו ספר תורה אנחנו אותו עם. אפילו שאחד מדבר ברוסית והשני בגרמנית, למה הם שניהם יהודים? בגלל שהם לומדים אותה ספר תורה. אותה תורה. אתם יודעים כמה שונים, אפילו למראה, אפילו למראה פנים, כמה שונים יהודי רוסיה מיהודי תימן, או יהודי אתיופיה מיהודי מרוקו. אבל מה עושה לנו לעם אחד? התורה שלנו. התורה שלנו היא מאחדת אותנו, והיא עושה לנו לעם אחד. זה מה שאמר השם, ומשה רבינו, הוא תרגם את זה, הוא העביר את זה לבני ישראל. אפילו אם אתם תהיו בגלות ומפוזרים, התורה היא שתעיד שאתם עם אחד, והיא שתביא בסופו של דבר את כולכם לארץ ישראל. ומשה רבינו עוד פעם הוא אמר ליהושע, חזק ואמץ, כי אתה תכניס את בני ישראל לארץ ישראל. אתה צריך להיות חזק ולא לפחד משום דבר, ואתה, יש לך תפקיד להכניס את בני ישראל לארץ ישראל. והנה משה סיים לכתוב את התורה, את כל התורה עד הסוף, הוא העביר אותה ללוויים הנושאים את ארון הברית עם לוחות, שהם ישימו ליד הלוחות גם את הספר תורה האחרונה הזו שכתב משה רבינו בעצמו. והוא אמר, תאספו לי את כל הזקנים, את כל הזקנים תאספו לי, ואני אדבר להם, אני אענה לכל השאלות שהם ישאלו. זה ההזדמנות האחרונה שאני יכול לענות על כל שאלות בתורה,
כל מה שעוד לא הבנתם או שכחתם, זה ההזדמנות האחרונה שאני יכול להסביר לכם. וכך זה היה, התאספו כולם וכל אחד שאל את השאלות שלו ממשה רבינו לפני פטירתו, לפני שהוא עלה לשמיים. ידידיי יקרים, כמה שאני רוצה כבר שכל היהודים, כל היהודים התאספו בארץ ישראל, ושאנחנו כולנו נראה את החג הגדול, חג התורה, שאנחנו נחגוג אותו בבית מקדשנו. שאנחנו נתאסף ונשמע איך המלך המשיח קורא לפנינו מספר התורה. ואני מייחל לכולכם כתיבה וחתימה טובה, ושאנחנו, שאתם ואנחנו, שכולנו נזכה את זה לראות בשנה הזו, השנה הקרבה אלינו בשנה החדשה. שבת שלום וכל טוב.